אבו מאזן אנטישמי? טוב, זה בטח לא הפתיע אף אחד מאיתנו, אבל נדמה שהשבוע הוא איבד לגמרי את הרסן ואת הבלמים הלשונו. מונטשרה וכל דול אורופה ضد اليهود ليس بسبب دينهم وانما بسبب وظيفتهم الاجتماعيه اللي بتعلق في الربا والبنوك والاخرين. זו לא הפעם הראשונה שבה אבו מאזן מאבד את האשתונות. רק בינואר האחרון תקף אבו מאזן את טראמפ במילים קשות. وما يطلع لي بتويتر كمان وتغريد يقول نحن لن نصرف للفلسطينيين فلوس لانهم رافضون للمفاوضات. يخرب بيتك. انت رفضنا. במערכת הפוליטית הרוחות סוערות, הנה נחשף שוב פרצופו האמיתי של יו"ר הרשות הפלסטינית. שוב יצא האנטישמי מהשק. אבו מאזן, אדם קטן ולא רלוונטי, חושף בימיו האחרונים כראש הרשות הפלסטינית מה הוא באמת חושב על מדינת ישראל ועל היהודים. אבו מאזן באמת אנטישמי באופן אידיאולוגי עמוק, הוא מאמין בזה שהיהודים הם דבר נורא, שאין עם יהודי אלא זה רק איזה דת או פרקטיקה, שליהודים אין זכות להגדרה עצמית ולמדינה משלהם, ושהאירופאים באיזשהו מקום היה להם סיבות טובות לרדוף את היהודים ולהרוג אותם. תעיפו את אבו מאזן לכל הרוחות. גם בבית הלבן גינו בחריפות את דברי הבלע של אבו מאזן. שגריר ארצות הברית בישראל פרידמן צייץ בטוויטר, אבו מאזן הגיע לשפל חדש כשייחס את הטבח ביהודים להתנהגותם בתחום גביית הריבית. כל מי שחושב שישראל היא הגורם לכך שאין שלום, צריך לחשוב שנית. וזה מסר שצריכים לשנן בעיקר כל אותם ח"כים מהשמאל, שעדיין סבורים שאבו מאזן הוא הפרטנר שלנו. כן, חתיכת פרטנר. ארז וינר, באמת אנחנו שומעים את הדברים שאמר חבר הכנסת יולי אדלשטיין. קרא לאבו מאזן לא רלוונטי יותר במשחק הזה. א', אבו מאזן, אני טוען שהוא לא היה רלוונטי מהיום הראשון, והוא לא נהיה אנטישמי, הוא היה אנטישמי. מי שטרח וקרא לא רק את הדוקטורט המפורסם שלו, גם את הספר שהוא פרסם בתחילת שנות ה-80, ישראל התחלה וסוף, מבחינתו זה היה הווה ויהיה. כן. העניין האמיתי שצריך להטריד אותנו, זה שאבו מאזן ימיו, אני לא רופא, אבל לא יהיה איתנו כנראה עוד הרבה זמן, והצורה שבה הוא והנהגת הפתח פעלה למנוע כל דיון ביורש, מבטיחה שיש לנו כאוס שמתפתח ומתקרב, אם וכאשר יהיו בחירות חופשיות ביהודה ושומרון, לא מדבר כבר על עזה, החמאס זוכה גם שם די אוטומטית. כן, כשאגב ארז, אותו הכאוס מתקיים גם בתוך הציבור הפלסטיני עצמו, וגם במדינות ערב, שהסכסוך הישראלי-פלסטיני כבר לא כל כך מעניין אותם כמו בעבר. הסכסוך לא מעניין אותם, התרומות לרשות הולכות ופוחתות, טראמפ מתחיל להשמיע קולות אחרים וסוגר טיפה את הברז, והסיפור בסוף לצערי חוזר לפתחנו, כי אף אחד אחר לא רוצה להתעסק איתו, והשאלה שמערכת הביטחון שואלת עצמה כבר הרבה זמן, זה מה יהיה ביום שאחרי, נערכים ויש תרחישים ויש רעיונות, אין מנהיג אחד או מישהו אחד שאפשר להסתכל היום ולהצביע. הדעה שמתחילה להיות רווחת לאחרונה היא שמדובר שם סוג של פיצול וחלוקה של כוחות, אז כבר לא יהיה לנו רק יהודה ושומרון ועזה, יהיו לנו הרבה הרבה זה, ואז נשמע אולי את ידידנו ברי וחפצי המדינות, כבר ידברו אולי לא על שתי מדינות, אולי על 4, 5 ו-6, כן. ועוד היד נטויה. כן, מה שבטוח, יציבות אין כאן בזמן הקרוב. לצערנו לא.